הגענו פה לחווה בבית אורן, אנחנו עושים לעשות אטרקציה של רכיבה על סוסים שעה ואחרי זה רכיבה על טונקרים ואחרי זה נאכל צהריים פה במקום. אז לגבי נהיגה ברכב טונקר, נהיגה מאוד פשוטה, יש לכם שתי דוושות, גז וברקס, כמו ברכב רגיל אוטומט. תיבת הדרכים, חשוב לדעת שיש רק שלושה מצבים, F קדימה, forward, neutral, reverse. נראה ששכחנו כמה אנשים בדרך. כמה היינו? 8 טרקטורים? אנחנו 4. ועכשיו אנחנו הולכים לסוסים. כנראה הסוסים האלה. דיו, דיו. ביקרנו בחוויית הרוכבים, עשינו טרקטורונים על טומקר, רכבנו על סוסים ועכשיו נאכל צהריים ונמשיך בטיול שלנו לעכו.